בודקים את ה... אפשר. מחר י"ג אלול, בדיוק לפני 70 שנים, נץ השחר השחור על סדום סקבולה. בשעה 4 לפנות בוקר הוקף הגטו באנשי גסטאפו ואס-אס. ראשית נרצחו 40 החולים שהיו מאושפזים בבית החולים ברחוב הגורדובה. היריות, הצווחות של הגרמנים, נביחת הכלבים וזעקות השבר התערבבו אלה באלה. את אנשי אס-אס פרצו לבתים וגררו את האנשים ממקום הריכוז בכיכר העיר. כ10,000 יהודים סודרו בשלשות והוצגו לכיוון בית הקברות היהודי לעיני התושבים הלא יהודים. היה זה היום היהודי האחרון בסדום סקבולה. אני מתכבדת להזמין את מר אשר רוד להדליק את לפיד הזיכרון. אשר, הלא הוא אנשל שירצקי, שרד 2 גטאות ו3 מחנות, וביניהם סדום סקבולה, לודג', אושוויץ, בירקנאו ומאוטהאוזן. אשר קיבל בגאווה תעודת חבר כבוד של ארגון יחד הפולני בשנת 2007. שנה לאחר מכן קיבל מאיתנו תעודת חבר כבוד, ובשנת 2010 זכה בפרס יקיר ירושלים. אשר נותן עדות בבתי ספר, מחנות צבא וביד ושם, וכבר יותר מעשור חוזר לאימת המחנות 4 פעמים בשנה עם משלחות של תלמידי בית ספר וקציני צה"ל. אשר? תביא את זה, תדליק שם, תדליק שם. יש תקלה קטנה, אבל זה לא נורא. סומכים עליך. הרוח. הרוח לא בעיה. אחי צאצאי יוצאי סדום סקבולה, אני אשר אוד מצה"ל מאש, אנשל שרצקי, בן שמואל הרש ויוכבד, אח של גבריאל, השם ייקום דמם. כבוד לי לעמוד כאן ולהדליק נר הזיכרון לזכר הקדושים שלנו שהושמדו. כבוד לי, תהא זכרם ברוך. צד שני. הנה, תפס. הנאצים הקימו בתי חרושת של מוות, כוסי ייצור של רצח ומפעלי גז של חנק. הכל היה כה מאורגן ושיטתי. אושוויץ, בירקנאו, מיידנק, סוביבור, בלז'ץ, טרבלינקה, והוותיק מכולם חלמו. בסלקציה בבית הקברות בסדום סקבולה הוצאו כ1,200 איש כשירים לעבודה ונשלחו לגטו לודג'. אשר כ8,500 חולים, זקנים, נשים וילדים נשלחו להשמדה בחלמו. פינוי היהודים למזרח שהתבצע לאחרונה באזורים מסוימים מייצג את ראשיתו של הפתרון הסופי לבעיה היהודית. כתב אדולף אייכמן למשטרת המדינה ב-31 בינואר 1942. האישור שנתן היטלר בספטמבר 41 להעברת יהודי הרייך למזרח והגעת המגורשים הראשונים לגטו לודג' גרמו לזירוז הקמת מחנה ההשמדה בחלמו. ב-8 בדצמבר 1941 החלו פעולות ההשמדה במחנה, שם כעבור פחות משנה הושמדו רוב יהודי סדום סקבולה. לאחר ההזכרה אני מזמינה אתכם לבניין ממול, שם נשמע הרצאה קצרה על מחנה ההשמדה מפי הגברת שוש הירשמן מיד ושם. אנחנו לא עושים את זה כאן כמו כל שנה בגלל החום, ומי שרוצה וזה חשוב לו ומעניין יגיע לבניין ממול. לכולם זה חשוב. אז כולם שיגיעו נשמח. ניצויים יקרים ובני דורות ההמשך. הערב עינינו אדומות יופנו לעבר אלה שאינם איתנו, ועינינו הפקוחות יביטו לעבר מה שצופה לנו העתיד. אנו נמצאים בנקודת מפנה היסטורית בעיצוב הזיכרון והנצחת הקהילות בכלל, וקהילת סדום סקבולה בפרט. תקופה באחריות להנצחה ולהנחלת הסיפור עוברת יותר ויותר על בני הדור השני והשלישי, אשר מידת מעורבותם ואחריותם תקבע את אופי ועוצמת זיכרון הקהילה. מדינת ישראל היא מצבה חיה ליקירינו שנרצחו. נולדו לנו דורות צעירים שכתפיהם רחבות להחזיק בקיים. נאמר קדיש לזכר יקירינו שנשאו על קידוש השם, ונבטיח שילדינו יגדלו כיהודים כשהם נושאים בליבם את סיפור המשפחה. אני מתכבדת להזמין את מר אלי לייזרוביץ' לשאת תפילת תזכור וקדיש.
צריך. יזכור אלוהים את כל הנשמות של כל קהילות בית ישראל בגאולת אירופה שהועלו על מוקד בשנות התשועה תש"ה. 6 מיליון אנשים ונשים, ילדים וילדות, בחורים ובתולות, זקן וטף שנהרגו ושנטבחו באכזריות איומה ונרצחו ברצח המונים במקומות מגוריהם בערים, בעיירות ובכפרים, ויתרם הובלו למחנות הריכוז ונספו במיתות שונות ומשונות ונוראות. נשרפו לאפר בכבשני האש של מחנות ההשמדה האיומים בגרמניה ובפולין ובשאר הארצות בידי עם המרצחים הגרמני יחד עם עוזריו המרצחים משאר העמים שהיו בעצה אחת להשמיד ולהרוג ולאבד את העם היהודי ולמחות את זכר היהדות ולכלות כל אשר בשם ישראל יקרא. אל נקמות שופט הארץ זכור נא את נחלי הדם שנשפך כמים, דמי אבות ובנים, אמהות ועולליהם, רבנן ותלמידיהם, והשב גמול שבעתיים לצוררי עמך. שבת שמע ישראל שזעקו לקוחים למוות אל תדום, והנקת המעונים תעלה לפני כיסא כבודך לנקום. במהרה בימינו לעינינו את נקמת דם בניך ובנותיך קדושים וטהורים, שלא זכו לקבר ישראל. ככתוב כי דם עבדיו יקום ונקם ישיב לצריו וכיפר אדמתו עמו. קינה מת האדמו"ר מברבוב. זכרונו וכוננו כל ישראל, קולכם יישמע ברמה, כי השמידה גרמניה את עמנו בימי זעם המלחמה, במיתות משונות אכזריות, ברעב ובצמא. אל תשכחו בכל הדורות, עדי תזכו לראות בנחמה. צעקתם ובכיותם צפופים וסגורים בקרונים, כצאן לטבח יובלו לשרפה בכבשונים. כל שערבם ייזכר תמיד לפני שוכן מעונים, בקורם שמע ישראל מסרו נפשם לאדוני האדונים. ראשי ישיבות ותלמידיהם והמוני עמך שמה, הבידום בעינויים קשים והרגום ביד רמה. דמי ילדים רכים צועקים אליך מן האדמה, מקום נקמת טף ונשים לא תחיה כל נשמה. על שריפת אלפי מדרשות ובתי כנסיות, רבבות ספרי תורה ולומדיה נקונן בשהיות. שלחו באש מקדשי אל, הציתו ואיננו צופיות. ישלם המביר את הבערה, ידין בגויים מלא גוויות. זעקו שמיים ואדמה על אלפי עיירות מבצרי תורה, ארצות אירופה וקהילותיה נוחלי ומקיימי מסורה. צדיקים, זקנים וחסידים, דבקי אמונה טהורה, מיום גלינו מארצנו לא היה כזה כליון נורא. רחם על שאריותינו, הבטנה משמיים למחנות הקדושים, פי 10 כי יוצא מצרים. קומם בית מקדשנו ונחמנו בכפליים, רוממנו ואבינו לציון ירושלים. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצי מנוחה נכונה, על כפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים, חללי השואה באירופה שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנספו על קידוש השם ביד המרצחים הגרמנים יימח שמם וזכרם ועוזרים משאר העמים. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, לצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. אמן. אם אפשר לומר אמן, נשים וגברים כולנו ביחד, בסדר? יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועל מה דברה חירותי והמלך מלכותי ויצמח פורקני וקרב משיחי. אמן. בחייכון ובמכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. אמן. יהיה שמי רבה מבורך ולעולם היה יתברך. יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה ברכו. לילה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דבירם ועלמה, ואמרו אמן. אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אמן. ערימת הגופות המעונות, התנורים ששרפו בני אדם חיים, הם עדות לכל הדורות. נשמת הפעם האחרונה של התינוקות בזרועות אמותיהם, תוסיף לזעזע כל בן אנוש עד קץ הדורות. השמות של המצבה לא יכולים לדבר, ולכן אנו צעירים צריכים ואף מחויבים לשמור על זכרם, לזכור ולא לשכוח. ארגון יוצאי סדון סקבולה, שרוב חבריו הינם בני הדור השני והשלישי,
השקיע בעבר ואף ממשיך להשקיע מאמץ רב ממושך לשימור ההיסטוריה והתרבות של הקהילה היהודית בסדונסק וולה, וכל זאת על מנת להנחיל את העבר לדורות הבאים. בדיוק לשם כך הפקנו השנה חוברת מיוחדת ששמה 70 שנה לחיסול גטו סדונסק וולה, קהילה בצל מוות, כרוניקה של סדונסק וולה. בחוברת שהוענקה במתנה לבני הדור הראשון רוכזו תאריכים חשובים ותמונות משנות המלחמה לפניה ואחריה, והיא מהווה חומר היסטורי חשוב בתולדות עיירתנו. אנא רכשו אותה בעבור ילדיכם, נכדיכם ונינכם, כיוון שהיא אחת הדרכים ונוכל לשמר את זכרם של בני משפחותינו, אשר חלקנו איבד וחלקנו כלל לא הכיר. מכאן אני קוראת לבני הדורות ההמשך להמשיך ולפקוד קברי אבות בסדונסק וולה ולבקר באתרי היהודים, להגיע לסיורים השנתיים ביד ושם, להמשיך וללמוד את ההיסטוריה והשורשים של עיירתנו, להתחיל ולהמשיך בתיעוד סיפור משפחתכם, והעיקר לזכור ולא לשכוח. השנה הלכו לעולמם 3 חברים יוצאי קהילתנו. אהובה לרנר, זיכרונה לברכה, אסתר גלסטר, זיכרונה לברכה, ישראל ליטמן, זכרו לברכה. יהי זכרם ברוך. כולכם מוזמנים להגיע לאספה הכללית בבניין ממול ולשמוע גם הרצאה על מחנה השמדה חמלה. תודה שהגעתם, שנה טובה וחג שמח. שירת התקווה. קולות בלבב פנימה, נפש יהודי הומייה, ובמזרח קדימה, עין לציון צופיה. עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי בארצנו, ארץ ציון וירושלים. להיות עם חופשי בארצנו,